והמחצית השנייה של היום מתחילה. היא מבחינה בו. איזו פריצה מדהימה, בתנועה מהירה. הלו, זה יהיה מוכן מחר על הבוקר. הנה המסירה הכפולה. היי, אל תשכחי, הערב יום הולדת 27 לרבית. איזו אנרגיה, אילו ביצועים, הלחץ לא פוסק, וכן! איזה פרפורמנס! איך היא עושה את זה? אני לוקחת צנטרום פרפורמנס, יום-יום. חדש, צנטרום פרפורמנס, מולטי ויטמין מותאם במיוחד לצעירים. נותן לגוף מה שצריך כדי להפיק את המקסימום בכל יום מחדש.